כן, אז שתי נקודות שיש לנו בסימן כ"ה בענייני תהילים, כותב בית יוסף. לא מובאים הדברים, אבל כתב באורחות חיים בשם האיתו, שמותר לברך על תפילין שאולים, אבל לא על גזולים, לבוצע ברך מעת השם עד שיהיה בהם ייאוש ושינוי רשות. כלומר, גם שכן ארוך עצמו כותב סוף איפה דיון ארוך, מי שנקראו לה, נקראו לה תפילין, נקראה רצועה, אבל נדלג על כל זה כי זה ממש דבר לא שכיח. וכותב הבית יוסף בסוף סעיף י"ב, מותר לברך על תפילין שאולים ולא על גזולים. הבית יוסף, כמו שאמרנו, כותב שגם דבוצי הבדלך עד שיהיה בהם ייאוש ושינוי רשות. מי שמכיר הגמרא בסוכה בסוף בתחילת הראש שלישי, מדבר את המצווה בעבירה, ואם יש ייאוש ואין ייאוש, ואני אבן קרי, שאותם מוכרי החוות, שיהיה בהם גם ייאוש ושינוי מעשה, שלא לא יקצצו בעצמם את הערבות, אלא ייתנו לגויים לקצוץ והם יקנו להם, כלומר מה גורם לקניין. בכל מקום, מצווה בעבירה זה לא, לכן גם השולחן ערוך אומר לא לברך על תפילין גזולים. הסיבה שמותר לברך על שאולים, לעומת ציצית למשל, שלא מברכים על ציצית שאולה, מפני שבציצית כתוב והיה לכם לציצית, זה הולך להיות שלכם. אז לכן, כאשר אדם לוקח מחברו טלית ורוצה לברך עליה, צריך לקנות את הטלית הזאת כדי לברך. אבל בתפילין לא כתוב לכם, ולכן אפשר לברך גם על תפילין שאולים. אבל מה שאין כן בתפילין גדולים, שהיא מצווה באה בעבירה, רק נתאר את הסיטואציה. כמו שהיום נועלים הרבה את ארונות הקודש, עם בריחים ועם ביטוחים. יש כאלה שמתפרנסים מגניבת ספרי תורה, פרנסה טובה, גונבים, וזה ממש בחצי מחיר הם מוכרים את זה, וזה עשרות אלפי שקלים, גם החצי מחיר. ובבת אחת פורצים לארון קודש, וזה להתפרנס מגניבת ספרי תורה, לגנוב תפילין כדי להניח אותם. אז לפעמים זה יצר רע של בן אדם שאומר, אני חייב להניח תפילין, אין לי, אני גונב כדי שיהיה לי תפילין בחליפות מצווה. אבל מה לעשות, מצווה הבאה בעבירה, לכן אי אפשר לברך עליה. והשאלה האם יוצא בה, בשעה שהתפילין גבולים, גם לא יוצא בהם אפילו, מפני שהמצווה הבאה בעבירה מעכבת גם את היציאה. לאחר, אם אחר התפילין, לאחר ייאוש, לדעת המגן אברהם והמחצית השקל, דיוכל השני לברך. זאת אומרת, הגזלן לא, אבל אם הגזלן מוכר את התפילין, בשביל מה הוא גזל? כדי להתפרנס. מכר את התפילין, אז אצל הקונה, ולדידי ייאוש ושינוי רשות. אבל התז והגזלן אומרים שאין לברך עליהם, אבל לאחר זה עובר שינוי רשות. ייאוש ושינוי רשות יוצא בהם את יכולתם, אבל הנה הברכה, בוצע ברך מעץ השם. אם בוצע גוזל ומברך, הרי זה ניעוט של השם. אך מי שלקח מהשני, מי שקנה שלישי כבר, נראה לי דיוכל לברך, כך מצאתי. ובתפילין שאולים, אומר המשנה ברורה, אפילו בתואב שלא מדעת מותר לברך בתפילין שאולים. אז כידוע, אפשר שלא לספר את הבדיחה הידועה, שתפילין שאולים, רוצה לדעת תפילין ואת הכנסת, ולא הניח אותם, מניח אותם, כי זה תפילין שאולים, מחזיר אותם למקום, אומר המשנה ברורה, בלבד שיחזירם למקום הראשון, כמו בטלית בסימן י"ד, אם מוצא טלית ביותר, ומחזיר, מקפל אותה כמו שהיא. נכון, הבדיחה ידועה מספרת, שבא מישהו לקח תפילין לרבנו תם, והנה התחיל להניח אותם. אמר לו מישהו זה של רבנו תם, אמר לו כן, כן, אני מיד מחזיר לו. זה, טוב, זה בדיחה ידועה, אי אפשר לעבור על זה בלי לספר את הבדיחה הזאת, בהלכה הזאת. טוב, כן, מכל מקום לעניין חליצת תפילין, זה הדין בתפילין גדולים. עניין חליצת תפילין, הבית יוסף מזכיר, בזה נבין את הבעייתיות או את הנושא של חליצת התפילין. כותב הבית יוסף בתחילת סימן כ"ה, זה מעניין שבבית יוסף הוא מביא את זה בתחילת סימן כ"ה, בשולחן ערוך הוא מביא את זה בסוף סימן כ"ה, שינה את המקום, מביא הבית יוסף בתחילת סימן כ"ה, כתב הגאות מימוניות, כך ראינו שהגאונים לכל ראשי ישיבות
אין חולצים עד כימי השמיים על הארץ בערבית, עד כאן. זאת אומרת, בערבית יש פרשה ראשונה ופרשה שנייה, כימי השמיים על הארץ, וסוף פרשה שנייה זה לא היה עם שמוע. מאחר ובתפילין יש ארבע פרשיות וביניהם גם את זה, אלו היו חולצים בערבית עד אחר פרשה שנייה של קריאת שמע. אומר הבית יוסף, עד כאן, ונראה שהיו מניחים אותם עליהם כל היום, ולא היו חולצים עד אותה שעה. כלומר, על מה זה נסוב? עיקר הנחת התפילין היא, כפי שלמדנו בזמן קריאת שמע ותפילה. שני הדברים האלה מצריכים הנחת תפילין, בשני המצרים, גם הקריאת שמע, בגלל היתול ידיו, יניח תפילין ויקרא קריאת שמע ויתפלל. אז אומר רבי יוסף, יקרא קריאת שמע ויתפלל, עיקר הנחת התפילין, מי שמניח תפילין, קורא קריאת שמע ולא תפילין, כאילו אין לו שקר בעצמו. ומצרפים לזה גם תפילה, היינו תפילת עמידה. קריאת שמע ותפילת עמידה, שתי שחרית. אבל אותם שהיו ממילא, בעצם מיד אחרי תפילת עמידה של שחרית, לכאורה אפשר לחלוף תפילין. כי עיקר זמן התפילין הוא בזמן הזה, אבל בזמן שהיו מניחים תפילין כל היום, היו חולצים בערבית. למרות שלילה עלה בזמן תפילין, אבל היו מתפללים כפי הנראה ערבית מוקדם, לפני שקיעה, לפני נפילת המנחה, ולכן היו חולצים אחרי כימי השמיים על הארץ. ונראה שוב אולי בבית יוסף, שהיו מניחים כל היום, ולא היו חולצים עד אותה שעה. ועכשיו נהגו העולם להניח תפילין עליהם עד אחר קדושת ובא לציון. עד אחר קדושת ובא לציון, הבית יוסף מכן הזמן הראשון לא לחלוף מיד אחרי תפילת עמידה, אלא להמתין לקדושת ובא לציון. ושמעתי שנכון להסתירה בשעה שאומר יהי רצון שנשמור חוקיך ומצוותיך. משום העיד לבני מערבה שהיו מברכים על חליצת התפילין אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמור חוקיו. ואף על גב לסביר הלן דאין לברר על חליצתן כמו שהתבהר בסימן כ"ט. מכל מקום כמעט בעם מילתא לקה ברכה ספיר דמי למהם בדרמז לסברת בני מערבה. זאת אומרת, בירושלמי יש ברכה על חליצת התפילין לשמור חוקיו, אחת שתפילין צריכים גוף נקי, אז ברכה, חולץ תפילין, חולץ לשם שמיים, כי תפילין צריכים גוף נקי. על יסוד זה באמת, כפי הנראה, הרבה תזיף לא כותב את זה, אבל לכן נתקן בסוף תפילת ובא לציון, ובא לציון היא בעצם קדושה דסידרה. זה קדושה, שאומרים אותה על קדושה דסידרה. אבל יש אחרי הכל מיני תוספות, תוספות של פסוקים, שזה עונד לה בעלה ולא וכו', וגם שנשמור חוקיו. אומר הבית יוסף, זה אולי יש כאלה שהיו חולצים רק אחרי לשמור חוקיו, רמז לספרד בני מערב על ספרד הירושלמי. ונראה לי, אומר הבית יוסף, ואין פעם וריח בדבר זה. כיוון דאי דחייה לספרד בני מערב, אלא עושה רמז, נראה שסופר זה לא התחייה לגמרי. מה פתאום לעשות רמז לסברת בני מערבה לחלוק? אני באמת לא מבין את הבית יוסף, את התנגדות, אין טעם וריח בדבר הזה. מה, לכאורה, מה היה אכפת לו שמניחים תפילין עד אחרי קדושת שבועי ציון? גם הרמ"א פה מעיר הערה ואומר, אחר כך הבית יוסף כותב, וביום שיש ספר תורה, נוהגים שלא לחלוק תפילין עד שיסתלקו ספר תורה. ויעניחו בהיכל, וסמכה למלכים, ויעבור מלכם לפניהם, והשם בראשם. ויעבור מלכם לפניהם, אחרי זה הוא עובר, ספר תורה, והשם בראשם, זה התפילין שבראשם. אומר על ככה, וזה ביום שיש ספר תורה, אומר הרמ"א, וצריך עיון, טוב בדרכי משה, והסדר קדושה הוא לאחר סילוק הספר. זאת אומרת, הרמ"א לא מבין, כי הרי מתי, לפי האשכנזים, מתי מחזירים את הספר להיכל? אומרים לפני אשרי ובא לציון, כבר מחזירים את הספר. אז אם מחכים עד אשרי ובא לציון, אז מה זה מחכים, ממתינים להכנסת ספר תורה? הכנסת ספר תורה קודמת לקדושת ובא לציון. אז הוא שומע, אלא הוא אומר, אומר הרמ"א, כנראה שהבית הזה אפשר, באף מקום שממתינים עם הספר לסלקו, עד יציאתו מבקשת כמה, זאת אומרת, מנהג ספרד, באמת להכניס את הספר אחרי קדושת ובא לציון. אז על זה כותב הבית יוסף, חולצים תפילין רק אחרי קריאת הספר, רק אחרי הכנסת הספר, שזה אחרי קריאת ובא לציון,
עוד יברירי. זה הדעות הראשוניות, יש עוד כמה וכמה דעות, אבל אם זה דעות יותר, נשים אותם מחר.